פורים שמח, פורים שמח מאילת, אנחנו בשידור ישיר של האולסטאר הישראלי, עוד שנה אחת בין האולסטאר הישראלי, בין הישראלים לבין הזרים, כולנו כאן. עודד פז זה מתעקש לקפוץ לכדור הביניים. אוקיי, הנה. מונרו לא מאמין שככה זה מתחיל. זה הג'אמבול הכי קשה לקר בחיים. כן. וכן מקבל את הכדור. הנה, הדנק מגיע. תודה רבה. בבקשה. דוסון, הישראלים ביתרון 4-10-6 לישראלי. כל כך נרגם, כל כך עצבני, מגיב לכל תהליך. חוש הומור. ממש. ופתאום אתה רואה את זה. אנחנו עם הרבע השני. קבל. קופורד מבני הרצליה כאן. הוא עלה רגע מהספסל, הוא עשה דנק. אתה אם אתה עולה לדנק הזה כשאתה עולה מהספסל, הפיקה שלך לפרקט. עם ליאור אליהו עכשיו, מעביר אותו לברקוביץ', מרים את זה למעלה, לליאור אליהו, בראבו. וזה כשהוא פצוע, מסכן, אתה מחייב אותו לקפוץ, אתה צולח חזרה להגנה. וואו, רוספלד, יופי ברקו. אנדרי גארט. וואו! קארם אשור, אסיסט אפיק. הנה הראשון קדימה. אומר, עד שאתה מגיע להתקפה, כבר יש... יש בדרך חזרה, אתה רואה צפורה חזרה. כיוון ההגנה. קבל. הנה, קבלו. הופה! טרופו, דרו קופו. אתה יודע איזה קורדינציה, איזה ברגל בגובה, שעיים, איזה אטלט אדיר הבחור הזה. הנה ילד שהתחפש לשון דוסון. איזה חמוד. והנה ילד שהתחפש לשון דבר. תחת הסל, קארם משהו. איזה אטלט האלה זה. התמודד בתחרות ההטבעות, קארם. מעביר את זה לשמחון. שולפרן, מדויין. יונתן שולפרן, שלום. שחה שובה מאוד. קבל שלושה. מה אתה אומר, מפה? בלע בשבילו. סואן שלום. בולע בשבילו. שש הפרש, בן אדם. שש הפרש. ברקוביץ'. ברקוביץ' לסימפון. מדויין לשלוש. ברקוביץ'. קבל, קבל. רוספלד. בדרך בשנייה קופץ לו ההפרש. שש לשלוש של שולפרן. מקל. הנה אמסלם, שחררים אותו לזריקה, והוא מחטיא. בינתיים שמעון אמסלם מתגלה כנזק רציני לקבוצה שלו. הנה טפירו עכשיו לוקח מרחוק, אתה מבין? תראה את החילוף עשיתי. חילוף מנצח. שאלה גדולה היא מאיר טפירו יהיה פה כמה שנה. אני חושב לחזור, אבל לא הצליחו. הנה מאיר טפירו, בבקשה. כבר הסיפור. זהו, מסיים לו אולסטאר 2016, 143 לישראלים, 118 לזרים, יופי של אירוע היה כאן.